ne devote hitzati. Zot ne devote emet. O devote kazot al elaha. Bo venigash el hanotarion vechatom li al shtar pashut bli bitkhonot verak bitzchok. Nosif sham she'im lo תחזיר את הכסף ביום כזה וכזה, במקום כזה וכזה, ששיעורו נקוב בשטר, הכנס יהיה נתרש כולם מבשרך הצח שתלחתך ותלקח מכל מקום בגופך כראות עיניים. רק בשר! היי לו? מוסכם. על שטר כזה אני חותם. עוד אומר, יש לב נדיב מאוד ליהודים.